Windows 7 היא מערכת ההפעלה הבאה של מייקרוסופט והיא המשך לווינדוס ויסטה ששוחררה ב-2007. מערכת ההפעלה החדשה מציגה כמה שינויים בולטים מוויסטה, אך אם השתמשתם בוויסטה בעבר תרגישו מיד בבית. לכל מי שלא נגע בוויסטה מדובר בשדרוג משמעותי ורצוי. בווינדוס 7 נמשך הממשק הגרפי של ויסטה שנקרא Arrow ומאפשר למשל דפדוף תלת-מימדי דרך החלונות הפתוחים. עם זאת ל-7 כמה שינויים מרכזיים. השינוי הראשון הוא הוספת ה-Libraries, ספריות שמאפשרות גישה מהירה לכל התיקיות המרכזיות במחשב, וידאו, מוזיקה, מסמכים ותמונות. אפשרות מעניינת נוספת היא אפשרות לקרוא חלון למעלה ובכך להגדיל אותו או לצדדים ובכך לעבוד עם שני חלונות בו זמנית. שאר השינויים הם קוסמטיים בעיקר, כמו האפקט הצבעוני של לוגו התחיל. הווידג'ט של Windows Vista נקראים עכשיו Gadgets וגם אותם אפשר למקם בצד המסך בשולחן עבודה ואפילו להוריד גאדג'טים חדשים מהאינטרנט, כמו למשל קוראי RSS, ולהתקן ברגע שמפעילים את המחשב. השינוי הגדול ביותר בווינדוס החדש היא שורת המשימות שעבר שיפוץ כללי וכעת דומה לדוק של המקינטוש. הטקסט בשורת המשימות של הגרסאות הקודמות של ווינדוס נעלם ובמקומו מופיעים רק אייקונים. למעשה שורת ה-Quick Launch שולבה עם שורת המשימות הקודמת והתקבלה שורת משימות חדשה שעובדת מצוין. תוכלו לבחור להצמיד כל קיצור דרך לשורת המשימות, וכאשר חלונות יהיו פתוחים תוכלו לנווט דרכם דרך האייקונים. בצד ימין של שורת המשימות מופיע מלבן קטן. אם נעבור עליו נוכל לראות את שולחן העבודה, ואם נקליק עליו נוכל לעבור לשולחן העבודה. מלבד שורת המשימות האלגנטית לא נעשו כמעט שום שינויים מרכזיים אחרים. מנגנון החיפוש המהיר דומה לזה של ויסטה, וכך גם תפריט ההתחל. דפדפן ברירת המחדל אינטרנט אקספלורר 8, שאגב לא ישווק כמערכת ההפעלה בגרסה הסופית, לא הציג בעיות מיוחדות והביצועים שלו היו לא רעים בכלל. Windows 7 מאפשרת ליצור הום גרופ בה ניתן לשתף קבצים וערך רשת ביתית. הבעיה היא שכל משתמשי הרשת חייבים להשתמש ב7. גם בגרסת הבטא שבדקתי המערכת רצה חלק והרבה יותר מווינדוס ויסטה, כאשר הסיבה יכולה להיות בהחלט התמיכה של Windows 7 במעבדים מרובי ליבות, בניגוד לויסטה. לעומת זאת נתקלתי בקריסות פתאומיות של Windows Explorer בערך פעם בשבוע. בסופו של דבר זוהי מערכת הפעלה מצוינת. למי שמשתמש בוויסטה ושוקל לקנות את המערכת החדשה, היא לא שווה מחיר מלא, אבל מומלץ ואף רצוי לשדרג. לכל מי שלא ישתמש בוויסטה מדובר במערכת הפעלה שמאוד שווה לרכוש.